שלום וברוכים הבאים לפטריוטים. אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10. מה נשמע? תודה שאתם איתנו. זה לא מובן מאליו בעינינו כלל וכלל. תראו מי התקבצו בה, ובמיוחד בשבילכם, מתן פלא. הלאה, ערב טוב. מה קורה? בסדר, שאלתי, למה אתה נראה ככה? למה אתה נראה ככה? אין, איפה להסתפר, אין, אתה לא יכול להסתפר. לא, אתה פרנטר. מה, להסתפר בשוק השחור? לא, מה, זה על כל אני הפרתי סגר, הספר שלי הפר סגר ובא אליי. באמת? כן. תשמע, זה עבודה שלי, מה אני יכול לעשות אנשים? מה אתם רוצים מהחיים שלי? זה עבודה שלי, אני חייב להסתפר, חייב להיראות טוב. אתה כל יום בטלוויזיה. חתיך, אמא, נכון, אני נראה בסדר עם השיער, נכון, זה בסדר, תודה. גם זקן הורדת הרי, נכון? היה לך את זה. היה משהו וכאלה. מה איתך, הכל בסדר? אז זהו, בסדר, בסדר. ברוך השם, ברוך השם. הרב דרור, מה נשמע? הודו לשם, כי טוב, מצוין. כאילו עולם חסדו. לא צריך להסתפר, נתאפק, הסגר הולך להיגמר, ונסתפר כמו שצריך. אתה נראה טוב. תודה, גם אתה. יפה, וזה בסדר. הרב דרור אריה הוא מראשי נועם, כשאני אומר לו, אתה נראה טוב, אני מתכוון, אתה נראה טוב באופן כללי. תודה, אהבתי, אוהב דקל. עכשיו שלום לתל אביב, ג'וש בריינה. רגע, שנייה, לא, סליחה. יש לי עדך אישה. קודם כל, עידית סילמה. מה קורה, עידית? שלום, ערב טוב, ערב טוב לכולם. בסדר גמור, ברוך השם. כן, יופי, באת עם נצנצים הערב. אתה יודע, יצא ככה, וחוגגים לך את סוף הקורונה. יפה, טוב, ובפינת השמאלני עמוקה ועמוקה, איש הארץ, ג'וש בריינר, המכונה יהושע, שלום ג'וש. תראה, דבר שאני אלבש לא יעלה על מה שחברתי פה לובשת, נתנה הופעה היום. אני מתבייש באיך שבאתי לתוכנית היום. אתה בכלל כשאתה בא לפה, אתה צריך להתבייש. נפתחנו, אמר מגל. יפה. טוב, אם זה בסדר מבחינתכם, בסדר מבחינתכם, יאללה, בואו נתחיל. לא, אני מחכה לתמר זנדברג. הגיע? איפה זה? בבקשה, אתם יכולים להצביע. הצבעה שם? מה? מה? אוי, איזה דרמה, איזה דרמה, וואו, וזה, וביטלו את ההצבעה. טוב, מי שלא היה בעניינים, רק אני אגיד לכם, רצו הצבעה שמית. מחמוד אבאס, לא מחמוד אבאס, איך קוראים לו? אבאס מנסור. כן, אבאס מנסור. טוב, יפה. סליחה, אתה רואה את הקלה, הטעות, תמחקו את זה בהקלטה. עשה עבודה טובה, אולי. שלא יעלה לרשת את הקטע הזה, כי אני יוצא קצת לא בסדר, בסדר? לא, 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 לא. זה לא פוליטיקלי קורקט. בכל מקרה, ג'וש, חייך קצת, זה בסדר. אתה יכול לחייך. ג'וש, תחייך קצת. אבאס, מה, תרים מבט, לא? נא לחייך. ג'וש רציני פה הערב. הוא התחיל כבר ברצינות. תראה, אני כבר למדתי משהו עליך, ינון. כל פעם שמשהו לא מסתדר לך, אז אתה אומר, או, זה דרמה, זה דרמה. לא, תגיד לי, אנחנו ב-2020, ההוא לא הגיע בדיוק לכפתור הזה, בואו, תתרגלו. יש קואליציה, אין לכם רוב. אבל למה אתה מתחמן? אין לכם רוב. טוב, יאללה, דברו, נו, חבל עליו. אין לכם רוב, הכל חרטה ברטה. לא תהיה שום ועדה. זה עובר לוועדה. הצעקות מפה עד הודעה חדשה. רגע, אז אם זה עובר לוועדה, אז ממה אתה כל כך מפחד? הרי באופן מפורש הייתה כאן הצבעה דמוקרטית בכנסת ישראל, האם יכול להיות שעשו פה תרגיל? אולי, אבל הפסידו. אני בחיים שלי לא ראיתי שמבטלים בהינף יד הצבעה בכנסת כשזה לא נוח. ואני אומר לך, במקום שבו מבטלים הכרעות דמוקרטיות, גם יבטלו החלטות והכרעות של בתי משפט. חכה. אפשר הערה? אפשר הערה. מתן פלג, אם תרצו, בבקשה. יאללה, כן. זה אני אגיד לך ככה. גול בנבדל, מבטלים, כן? פה צריך לבדוק. אם באמת מכיסור וכל החבר'ה אומרים שאמרו צריך לעצור את ההצבעה, בגלל הצבעה שמית, אוקיי, אבל אם הם לא עשו את זה, אז מגיע לקואליציה. בואו, הצביעו. לא, אופוזיציה. לא, אופוזיציה שחקו אותה, אין לי בעיה עם זה. יפה, תקשיב למר פלג. אם ישנו, אם הקואליציה ישנו בעמידה. אני איתך, אתה יודע מה? כן, למה לא? שכנעת אותי. מוציא? שיעבירו את זה לוועדה. כן. עוד משהו, ג'וש, יש לך עוד איזה בקשה? אני חשבתי שג'וש יגיד שזה יום חג לדמוקרטיה, ג'וש, כי סוף סוף השמאל שקורא לאנרכיה חוזר לדמוקרטיה. מה עם הצבעה? את הרכב לא הרמתם את היד? בואו, יש כנסת, יש משילות, יש מדינה. ממש יום חג לדמוקרטיה. אם הם היו רציניים, הם היו מנצחים. הקואליציה יכלו להגיע ברוב שלם, אבל לא ג'וש. לפחות לי יש נציגות בכנסת, כן?
אתם אפילו לא התמודדתם עם ה-400 קולות שאתם שואלים. מה זה רלוונטי? בוא, אתה כאילו... מה זה רלוונטי עכשיו? כן, סתם. תן לאישה לך לדבר, בבקשה. אבל הוא נכנס בו. וכי אין לו מה לומר. כן, אז אני האמת שאני יכולה לומר שאת הפרוצדורות של הכנסת, אפילו שהייתי חברת כנסת, אני לא מכירה לגמרי את כל רזי החקיקה ומה כן ומה לא, אבל כן, זה יפה פתאום שהשמאל נלחם על הדמוקרטיה, אני מקווה שהוא ילחם עליה בכל מקום. אנחנו נלחמים עליה בכל מקום. כל מקום שמנסים לקחת דמוקרטיה, אנחנו שם. ג'וש, צריך, בואו נהיה רגע רציניים. צריך לבדוק את המצלמות, אם אכן ביקשו ממנו להפסיק את ההצבעה, ואפשר להוכיח, אז ההצבעה הזאת לא קבילה. אבל אם הקואליציה ישנה בעמידה, והאופוזיציה ניצחו, אני רוצה לראות את יריב לוין ואת לפיד, בבקשה, שגם דיברו היום, אם אפשר ברשותכם קונטרול. בבקשה. היום מתרחש במליאת הכנסת אירוע חמור מאוד. ניסיון לחטוף הצבעה בניגוד לתקנון, תוך רמיסת כל הכללים בכנסת. כאשר מתבקשת הצבעה שמית, יש חובה לקיים אותה. כאשר מתבצעת הצבעה אלקטרונית, יש חובה להודיע מראש מהו נושא ההצבעה ולאפשר לחברי הכנסת לשבת במקומם ולהצביע לפני שההצבעה מתקיימת. שני הדברים הכל כך בסיסיים האלה לא התרחשו במליאה בניסיון בוטה לא מכובד לחטוף הצבעה. אני לא אאפשר... 8 שנים אני חבר כנסת. מעולם לא בוטלה הצבעה אחרי שהכנסת הצביעה. מעולם. אין דבר כזה. דיברתי עם ותיקי הבניין, אף אחד מהם לא זוכר אירוע כמו שהיה היום. בכל תולדות הכנסת לא קרה גם שיושב ראש הכנסת מבטל הצבעה שלא הוא ניהל. אם אפשר לבטל ככה הצבעות, אפשר לסגור את הכנסת. תודה. יש עוד דבר חשוב ממש שרציתי לומר. הוא גנב לי את המילים. רגע, ג'וש, תן לי רגע. עוד משהו שצריך לשים פה לב, זה, תמיד מדברים על הפרדת רשויות. זה לא טוב ששרים בממשלה צריכים לבוא להצביע כמחוקקים לכל דבר. לדעתי, מדברים על חוק נורווגי, צריך לעשות גם חוק נורווגי. צריך להבין שהמצב הזה, ששרים שכרגע מתעסקים בקורונה, חייבים לרוץ להצביע בהצבעה כי מישהו מנסה לטרלל אותם, זה גם לא נורמלי. כל הנדה הוא קצת אנכרוניסט, זה מה שאני אומר. מסקנה קונסטרוקטיבית אמיתית. בגלל כל ההצבעות האלה, גם כשהייתי חבר כנסת, אני זוכר את זה, יושבים לילות שלמים ומצביעים אלפי הצבעות, שהכל שטויות, משחק, כאילו, לא מבין את העניין הזה. מה זה החוכא ואטלולא הזאת? אנחנו ב-2020, רבותיי. כן, ג'וש, לסיום. מילה, אפשר כאן, ינון, מתל אביב? כן. קודם כל, מדובר בהצבעה כל כך קריטית וחשובה, שאני לא מבין איך יושב ראש הקואליציה, מיקי זוהר, נתן לדבר הזה לקרות, זה אחריותו. הדבר השני שאני רוצה להגיד כאן, זה שבכנסת באותה שעה היה שר מטעם הממשלה, השר המקשר בין הכנסת לממשלה, דודי אמסלם, שבסמכותו לבקש הצבעה שמית, הוא ישב שם, לא עשה כלום. אז מה רוצים מהאופוזיציה? נהגו בדיוק כמו שהאופוזיציה אמורה לנהוג. נכון. אנחנו צריכים לעשות עכשיו 3 דברים. קודם כל, לשמר את ההצלחה של הסגר שהושג בעזרתכם, אזרחי ישראל. אתם עשיתם כאן מאמץ גדול, ואני מודה לכם. הדבר השני, לעבור משלב לשלב בהדרגה. לא יהיו 9 שלבים, יהיו פחות שלבים, אבל הם יהיו מדורגים. והדבר השלישי, אם נראה שיש עלייה בחזרה, כמו שקורה עכשיו במדינות אירופה, נאלץ להחזיר בחזרה חלק מההגבלות. טוב, אז הנה, אני רואה רשימה. אירלנד זה סגר, כשמוסדות החינוך פתוחים. בריטניה סגר בווילס, צרפת עוצר ללי בפריז ובערים אדומות. איטליה עוצר ללי במילאנו ונפוליס. ספרד סגר חלקי באוסטרליה. יש שם מיולי בחלק מהאזורי על 7 מיליון. יש שם סגר. רבותיי, זה המצב. מי שפותח, יש עלייה בתחלואה. כן, בבקשה. עידית, בבקשה, תתחילי. יופי, אז אני שמחה שנתת לי לדבר קודם. אני רק רוצה לומר, אתה סופר מדינות ומונה מדינות שהן לא מדינות בדיוק, שהן הדוגמה שאותם היינו רוצים לחכות, בסדר? מה זאת אומרת? אנחנו רוצים להסתכל למדינות כמו טיואן, כמו ניו זילנד, כמו אוסטרליה, מדינות אחרות שמתמודדות יפה עם הקורונה. סגר הוא לא פתרון,
הוא לא טוב, הוא מראה על כישלון. מה שכן, אני היום רוצה להציע איזשהו משהו, כי באמת מדינת ישראל צריכה בסוף מתווה, צריך להיות איזשהו יעד. אב חייל לא הולך כשהוא לא יודע מה היעד שהוא הולך אליו. תשמעו, יש הרבה אזורים ירוקים וערים ירוקות במדינת ישראל. את הערים האלה צריך לשמר, כי שילמנו מיליונים, מיליארדים של שקלים בסגר הזה כדי שהם יהיו ירוקות. Okay. בואו נשמר אותם, בואו נבודד אותם, נאפשר תזוזה ביניהם. כל מה שאדום לטפל ועד הסוף, והירוקות האלה להפוך אותם לירוקות לגמרי, למגר שם תחלואה. ואפשר על ידי פינצטה של בדיקות, על ידי ריבוי מאומתים ובידודם, כל בידוד המאומתים. את זה צריך לעשות ומהר. כמו שעברנו בשבוע שעבר, הסגר הצליח והתוצאות בשטח הם שיש ירידה בתחלואה. אני חושב שהסיפור הגדול פה זה הילדים. הילדים והנוער שכנראה יגיע בסוף. הוא יהיה האחרון שמגיע לבתי הספר. זו באמת שאלה מאוד מאוד קשה. מה יהיה עם הילדים ומה יהיה עם החינוך שלהם? אבל בסוף זה פיקוח נפש. לא צריך להיות רב כדי לדעת שיש פה עסק של סכנת חיים. עדיף שנחכה עוד קצת, נאכל עוד קצת קוצים. בסוף נגיע לשושנים, מאשר לקחת עכשיו שושנים, ובסוף עוד פעם לחזור לסגרים וקוצים. אני מאוד מאוד מסכים איתך. אגב, אני רוצה להגיד מילה אחת דווקא לטובת החרדים, כי גם מידת הרחמים והחמלה צריכה להישאר פה. יש ביקורת חריפה מאוד על החרדים, בעיקר על ההנהגה החרדית, ואני מבין אותה. מצד שני, צריך לזכור באמת, משפחה עם 10 ילדים, שכולם אחד על השני, גם כשאדם לא, מחזיק... צריך להחליט מה התירוץ. אם זה בגלל שיש משפחות ברובות ילדים בשני חדרים, זה דבר אחד. ואם זה בגלל שלומדים תורה, זה דבר שני. צריך להחליט אם זה בגלל שאנחנו שומרים על התורה, או בגלל שאנחנו בתנאי חיים מסוימים. אז אתה אומר שהטיעון הוא לא טוב? לא, זה לא קוהרנטי. זה לא קוהרנטי. אבל יש פה בעיה של פריקת עול, כי אין מה לעשות. אני נותן עכשיו להחזיק ברזל מלובן ביד. גם אתה תשמוט אותו. אבל זה לא העניין. הטיעון של הרב קניבסקי הוא שחוזרים ללמוד. חוזרים ללמוד תורה, והתורה מגינה ומצילה. זה לא בגלל שאין לנו מסכים ואייפד. הטיעון פה הוא טיעון חינוכי, אז זה לא רק סיפור של החרדים. הנוער שלנו, הקורונה אוכלת אותו מבפנים. ג'וש, אתה רוצה להגיד משהו בעניין הזה לפני שאנחנו עובדים? זה גם נכון. לא. תודה. וייטר. למה, ג'וש, ניתן לך, אין לך מה... מי צייץ? יובל סגב, גלי צהל, מסמך סיכום הפגישה של אמיר אסכל עם קצינים בכירים במשטרת ירושלים בנוגע לעצרת מורחבת במוצאי שבת. מבקשים למעלה מ-20 אלף איש וקיום הופעות. המארגנים טוענים שמדובר באומנים שיבצעו שירי מחאה בהתנדבות. המשטרה אישרה, שימו לב מה הוא כותב בסוגריים, מחויבת מתוקף פסיקת בגץ, ומחכים להחלטה סופית של עיריית ירושלים. הבנת, ג'וש? חתונות, כשדרי ביקש 200 בקפסולות, לא אישרו לו באוויר הפתוח. אבל הפגנה של למעלה מ-20 אלף איש עם הופעות של אומנים, שזה חתונה אחת כמו רייב של, אני לא יודע מה, במסיבות טרנס בטבע, זה כן, כי זה פריבילגים שלא מודעים לפריבילגיותם. אני חייב להגיד לך, ינון, אני קצת, מה אני אגיד לך? אתה לא בסדר. מתבאס עליך. כי אתה לא אובייקטיבי. אתה לא מוכן להיות ענייני. כי כל פעם שמשהו לא מתאים לך, ינון, אז אתה ישר צועק, מה קרה? אתם פריבילגים, נותנים לכם להפגין, למה נותנים לך תאונות? אבל אתה הראשון, כל פעם שיש איזה מדינה נידחת, באוסטרליה או באירופה שיש סגר, תראו, תראו, גם שם יש סגר, כל הכבוד לבנימין נתניהו, אתה לא מבין שכל סגר הזה זה כישלון של הממשלה. וכל פעם שיש ניסיון למחות נגד הכישלון הזה, אתה כל פעם צועק ומנסה להשוות את זה לחתונות ולתפילות. אדוני, בוא נדבר שנייה עניינית. אני יודעת שגם פסיקת בגץ אומרת שצריך לשמור על הוראות הקורונה. אני לא מצליחה להבין איך מביאים 20 אלף איש למקום אחד ושומרים, רגע, ושומרים על מרחקים. אז בואי אני אסביר לך. ואם כבר עושים את זה, אז שנייה, ויש אומנים, אז בואו נשמור על מרחקים, בואו נעשה 20 אלף איש. בבקשה. נפתח עכשיו את קיסריה, למה האומנים לא מגישים פסיקת בגץ? איזה מרחקים של 20 אלף איש? עכשיו שיוכלו לפתוח את תפילות המוניות. אני כל פעם, אני בעד תפילות המוניות, אני בעד חתונות שמתקיימות מתחת לכיפת השמיים. אין הבדל בין הפגנה לבין תפילה לבין חתונה שמתקיימות. אז למה לא אישרו לדרי 200 אנשים בחתונה ו-20 אלף איש המשטרה מחויבת על פי בג"ץ? שיאשרו לו. למה לא מאשרים? אדוני, אתם בממשלה, אולי תפסיקו לשאול, זה בג"ץ. הוא מחויב, ראית מה כתוב שם? מחויב, המשטרה מחויבת. אומנים שיבואו בהתנדבות להפגנות,
זה בסדר, אבל אומנים שיתחילו באמת לחזור לחיים שלהם, לקבל שכר, יופי, בקפסולות אותם. מסודרות, באוויר הפתוח, זה לא בסדר. תחזירו אותם. יש כאן אימה ואיפה שאתה צריך לסדר. תל אביב, תודה לכם. אני חייב להגיד לך משהו. אני משתדל להיות ענייני. בנושא של האופוזיציה, מקודם דיברנו על הצבעה, הייתי בעד ג'וש, אמרתי, הנה, פייר פליי. פה הוא לא פייר פליי ופה יש צביעות. הרי זה התערבות של בג"ץ. למה צביעו אותם? לתרלל את המדינה. אז אני רוצה ללכת להפגנה של הרב קניבסקי ושיבואו אומנים עם קלייזמרים. זה מתרלל את המדינה. אחרי זה כל אזרח אומר, אם להם מותר, אז גם לי מותר. וככה נגיע לסגר שלישי. זה מה שקרה בסגר, זה מה שקרה בהתחלה. והחרדים אמרו שלהם מותר, והערבים אמרו שלהם מותר. אם הבנתי נכון, העצרת הזאת קשורה משהו לרבין. כן, ואז אנחנו נגיע לסגר שלישי, הכל בסדר. אם אני לא הצרת הזאת קשורה משהו לרבין, לזכרו של רבין, זיכרונו לברכה. אוסלו הביא לנו 1,000 הרוגים, למעלה מ1,000 הרוגים. עכשיו יש לנו, מי שהולך בדרכו רוצה להביא לנו עוד נפטרים בעקבות ההפגנה הזאת. כמו שאמרת, תפילות לא. בוא נעשה באדם חצוף. תפילות לא. תפילות לא. אתה חוצפן מה שאתה עושה עכשיו. עסקים קטנים לא. פשוט חוצפן שאין כדוגמתו. שום דבר שקשור למשהו שפוי. עכשיו רבין אחראי לזה שאנשים ימותו מקורונה, אתה פשוט חוצפן. עסקים קטנים לא. אבל ללכת בדרכו של רבין, אבל בשביל זה לסכן מאות אלפי אזרחים, ברור. זה מותר. עוד פעם, בג"ץ מתערב בתחומים שאסור לו. אתה אדם חצוף. בדיוק, אני אגיד לך, ג'וש, אתה כל הזמן לא ענייני. אנחנו מדברים עניינית, ואתה עובר לפסים אישיים. האיש הזה עכשיו אמר שאנשים שהלכו בדרכו של רבין כי הם הולכים לעצרת, הם ימותו, וזה בגללו. אתה מבין את העזות מתח של האיש הזה? ג'וש, הסיבה היחידה שג'וש יורד לפסים אישיים כי הטיעונים שלו הם חלשים. בג"ץ לא מבין במדיניות המלחמה בטרור. לא, אבל לא חייבים לקשור את זה לרבין. מה קשור טיעונים חלשים? לא חייבים לקשור את זה לרבין. אני הרגע אמר שבגלל שאנשים יוכלו לעצרת לרבין הם ימותו, כמו שרבין גרם להרוגים שלו, אתה מבין את הטמטום הזה? רגע, רבותיי, סליחה, יש לי פטיש, יש לי פטיש. הגברת סילבן, בבקשה. אני רוצה רגע לומר משהו. מה שקורה כאן זה בדיוק מה שמדאיג אותי. אנשים מתחילים לריב פה והשיח מתלהם וזה הופך להיות רבין וימין ושמאל. זה הזוי. זה באמת הזוי. תגידי למי שאמר את זה שהוא הזוי. ולטפל במהות ולהתעסק במהות של האזרחים. אז בסוף לוקחים אותנו למקומות האלה. ולכן אני מבקשת מהקבינט ומהממשלה להתעסק במתווים בצורה טובה לפתוח את המשק ולקבל החלטות שראויות לכולם, גם לזה וגם לזה, ולומר את זה לאזרחים בצורה מסודרת, כדי שלא תהיה כאן בסוף מלחמת אזרחים. טוב. זה לא פייר כלפי העם שלנו. מי ששתל פה את הריב ומדון זה שופטי בג"ץ. טוב. רבותיי, אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות. אני אשתדל לעשות פה סדר בהמשך האייטמים. תודה, שלום, אוהב דקל, ביי. שלום, תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ9-10, אם לא שמתם לב, הדמוקרטיה מתה היום כשביטלו הצבעה בכנסת, אבל אנחנו נמתין לראות אם יש עדיין סימני חיים. בואו נמשיך. ה-24 שעות האחרונות זה 24 שעות של פעילות מבצעית בכל הגזרות שמזכירות לכולנו, אנחנו עם אתגרים רבים חוץ מהקורונה, ואנחנו מאוד נחושים לטפל בהם, באיומים שכבר התרחשו ובאלה ששוקלים אולי לפעול באופן כזה או אחר מולנו. טוב, שוב תקפו בסוריה, יש מנהרה בעזה. מזכיר לנו שאנחנו במזרח התיכון, זה לא שאנחנו נמצאים על הירח ולא במודיעין עילית. בבקשה. לא צריך לחבר בין האירועים האלה, אלא אם כן זה צירופי מקרים כאלה שבאמת, כמו שהוא אומר, כוכבי, מזכירים לנו איפה אנחנו נמצאים. ואני תמיד כשמדברים על שלום, אני נזכר במשפט רומאי הרי ידוע, הרוצה בשלום ייכון למלחמה. עכשיו צריך לזכור, אנחנו עשינו שלום עם בחריין והאיחוד האמירויות, שניהם זה מול איראן. ברור שהאיראנים נלחצים, הם מבינים שזה ממש, ישראל תקעה מוצבים מול הפנים שלהם. מול זה העסק מתחמם פה בסוריה, כי פה המוצבים הקדמים שלהם מול ישראל. ולכן צריך לקחת את הדברים מאוד מאוד ברצינות, ולא לרדם בשמירה כמו הקואליציה היום בכנסת. אני אומר כל הכבוד לצה"ל, כל הכבוד לרמטכ"ל שלנו. האיראנים כמו האנרכיסטים לא מתחשבים בקורונה. הם מחפשים כל הזדמנות לתקוף. להבדיל. להבדיל. בטח להבדיל. אבל הם מחפשים. תתחיל לצעוק עלינו. תרגיע. כן. כן. אבל הם לא מתחשבים בקורונה. יש להם אלפי הרוגים, אבל מה שמעסיק אותם זה למצוא סדקים במדינת ישראל, והצבא דרוך כמו קפיץ,
כל הכבוד. והם דרוכים לראות מה יהיו תוצאות הבחירות בארצות הברית. כן, ג'וש. אין מה להגיד, בכל נושא הביטחוני אני סומך לחלוטין על ראש הממשלה. אני מאמין שהוא פועל רק לטובת האינטרסים של מדינת ישראל. וטוב מאוד שצהל עשה מה שעשה. ראית איך יוסי יהושע וידיעות אחרונות פרגנו לו הבוקר עם הקיר הברזל שהוא עשה, למרות שהיו חילוקי דעות בצהל וכל מיני כאלה, נתן להם צ'ק פתוח, שזה בכלל יפה בשביל נתניהו. תשמע, בהיבט אני אומר לך, בהיבט הביטחוני אנחנו רואים כל פעם שנתניהו, שהוא שם את האינטרס של המדינה לנגד עיניו, הוא פועל נכון. ראינו את זה גם בגדר במצרים, ראינו את זה גם בתקיפות בסוריה שאנחנו שומעים עליהם. גם בצוללות. כנראה שגם בצוללות. אם הוא דואג לאינטרסים של מדינת ישראל, זה כנראה לאורך כל הדרך. עידית סילמן? וימים יגידו. עידית? הלו? אולי לא שמע. כן, כן, אני כאן, אני כאן, אני שומע. זה זכות דיבור, פה מרחוק זה יותר קשה, אז אני ממתינה שיפנו אליי. אז תראו, אני לא מכירה את הפרטים הספציפיים של המקרים האלה ולא נכנסתי לעומקם, אבל כן אני יכולה לומר שבהחלט אני מגבה את כל המדיניות הזאת, שכבר באמת גם נפתלי וגם אני מקווה ששר הביטחון הנוכחי ממשיכים להאחז בה ולהתעסק בראש התמנון שמדובר באיראן, וכל התבססות כזאת של ראש התמנון גם בסוריה, צריך להגיב לה ולהגיב במיידיות וחד משמעי עם כל הכוח, כדי שידעו שאין כזה דבר, וכל ניסיון תהיה לו תגובה מיידית ומהירה. לא, אין לתאר, אין לתאר, אין לתאר, מדהים. הפגנה של השמאל הסערורי מול ערוצים 12 ו-13 על סיקור מוטה שלא מפרסמים מספיק את ההפגנות שלהם ועל הצוללות שלהם וכל הדבר הזה. באמת, כאילו, אגב, למה הם לא הפגינו ג'וש מול התאגיד? כאילו, מהתאגיד אין להם, אין תלונות על התאגיד, התאגיד בסדר? מה אתה אומר על ההפגנה הזאת? אני לא הדובר של אנשים שהפגינו, אבל אני בעד כל הפגנה שאנשים יוצאים להפגין, כמו שאני בעד ההפגנות האלה, כמו שאני בעד ההפגנות שהיו בערב, אתה מתחמק מהערכים. שיצאו להפגין נגד, אני בעד כל נגד, הפגנה, נגד אתה מתחמק מה שמפריע מערכים. להם, ואנשים שיצאו החוצה להפגין, כל הכבוד להם, תמשיכו לצאת את כל מה שמפריע לכם. אני חושבת שפשוט הם התרגלו, עכשיו לגופו של עניין, סליחה, גדול. סליחה שנייה, לגופו של עניין, נראה לך שהתקשורת מפלה את השמאל? אני לא חושב, אני חושב שהתקשורת מסקרת את ההפגנות בדיוק במידה הנכונה. אני חושבת שצריך נותנת במה, כשלא צריך היא לא נותנת במה. אני חושב שבסך הכל התקשורת מייצגת נאמנה את מה שעובר על הציבור. הציבור, כמו שאנחנו רואים, נותן ציון נכשל לראש הממשלה בכל מה שקשור לניהול המשבר הזה. אני חושב שהמספרים גם מדברים בעד עצמם. ובסופו של דבר אני חושב שהמפגינים גם, כל מי שמפריע לו יוצא לרחוב, בין אם זה חסידים, בין אם זה ימין, בין אם זה שמאל. דווקא עכשיו חשוב מאוד לשמור על חופש הביטוי של כל המגזרים. ג'וש, אני רוצה להגיד לך שפה נתנו להם יותר מדי במה, וכנראה הפסיקו קצת לסקר, אז הם מתלוננים. אבל אני חושבת שהשמאל קצת הגזים, כי הוא התרגל כל השנים לסיקור יתר, ועכשיו שזה טיפה יורד, אז הם יוצאים לרחובות. יורד. אני רוצה לומר משהו. מה שמדהים, אגב, שאתם מדברים על סיקור יתר, אבל כל תוכנית פה, יש לפחות 5-6 אייטמים רק על ההפגנות. לכן אני אומרת שאת כל האייטמים, החל מהיום, על ההפגנות, בוא נהפוך לאייטמים בנושא בריאות, עטיית מסכות, שמירת מרחק, עם מסרים גם לילדים, גם לנוער, כי ראינו שהילדים והנוער נדבקים הרבה במדינת ישראל. בואו נדאג לבריאות של האנשים במקום בסיקור ההפגנות. אני ארים טלפון לעורך של התוכנית. ובאמת, אבל לענייננו, אין לי ספק שהתקשורת המרכזית בארץ ליבטה את ההפגנות האלה בצורה מאוד... כל מוצאי שבת היו עושים לך שידורים חיים. 14 שעות על ההפגנות. והם עוד באים להפגין, זה לא יאמן. הם פשוט חולי הפגנות. כן, התרגלו לטוב. לא יכול להיות שהם לא פותחים. ומדי הם פותחים מהדורות, אגב, זה סתם. זה איזשהו יועץ תקשורת. אמר להם, בוא, תעשה ככה, תביא עוד אייטמים. תראה, זה לא מצחיק. הם רוצים לא רק סיקור יתר, הם רוצים סיקור יתר יתר. בלעדי, כן. אבל זה לא מצחיק, כי האנשים האלה הם שולטים בנו, הם מנהלים את סדר היום והם אומרים זה לא מספיק, תמשיכו את מסע הצייד יותר אגרסיבי, יותר חריף. אף קבוצה לא מפגינה ככה. למה הם מפגינים? כי הם יודעים שיש להם יכולת השפעה.
זה לא מצחיק, זה מסוכן, וזה צריך לעורר אותנו. השמאל עובד גם כשהוא לא בשלטון. תראה, אני לא יודע כמה זמן נשאר לאייטם הזה מבחינת הבאזר, אבל אני אגיד את זה בשני מילים. תמיד אני מסתכל על הפרויקט הזה שנקרא דגלים השחורים, ונסה להבין מה היעד שלו ומה המטרה שלו. אם המטרה הייתה לטרלל את המדינה ולפרום את הערבות ההדדית, הרי שהוא הצליח. אם הוא ניסה להעביר אנשים מימין לשמאל, לפרום את הערבות ההדדית, תגידו, אין לכם משפט אחד, מה ייחודו, מה סגולתו של מרן? אני חושב שהאירוע הזה מדבר מעד עצמו. הרבה זמן, בטח לא בתקופה האחרונה, זכינו לאירוע כזה שיושבים מסביב, מכל פלגי הבית, ממש, נמצאים פה מכל הסיעות. אנשים שהכירו אותו אישית, אנשים שהכירו אותו מהספרים או מהפרסומים, ומדברים בניחותא ובשיח, ואחד מקשיב לשני ואחד שומע את השני. זה הייתה אולי במעלתו וגדולתו של מרן. טוב, אין ספק שלכתו של הרב עובדיה יוסף השאירה חלל בעולם התורני. בכלל, יש סוג של וקום של הנהגה בעולם החרדי, גם במזרחי, גם באשכנזי. הרב דרור ארי, אתה רוצה לפתוח? תראה, באמת, הרב עובדיה היה קודם כל מהפכן, אבל האישיות שלו, אדם עדין, רגיש, אוהב ישראל. אני יכול לספר סיפור אישי, אחי, פעם, בערב החתונה שלו הותקף פיגוע חבלני, וכשהוא הגיע לרב עובדיה לקבל ברכה, הרב בכה, ממש בכה, אדם שהוא אוהב ישראל, עשה מהפכה אדירה, שמר על הרבנות במדינת ישראל. האירוע האחרון שהוא עשה זה להציל את הרבנות הראשית, לשמור עליה מרבנים מטעם בנט ולפיד, שומר על, על העברת המסורת, על זקיפות הקומה הרוחנית שלנו כאומה, וזה מאוד יחסר לנו, הדמות עידית. הזאת. עידית? אני דווקא הייתי רוצה לדבר על היצירתיות ההלכתית של הרב עובדיה יוסף, שהגיע מתוך כתפיים מאוד מאוד רחבות. אני באה מבית שהרב עובדיה יוסף, ובאמת המורשת שלו מאוד נוכחת בו, מבאמת בית ספרדי, מורשת ספרדית, ואני יכולה לומר שבאמת האחדות, הערבות ההדדית, הדברים שהוא הלך על פיהם והוא גם דאג להם ביום יום, מאוד חסרים לנו היום, בעיקר בימים האלה, שבאמת אנחנו רואים פזלוג ושסע בעם. אני חושבת שאם הרב עובדיה היה פה בימים אלה, זה לא היה קורה, הוא לא היה נותן לזה לקרות, לא רק ברמה הזאת, גם ברמה של הגיור, גם ברמה של כשרות. אני בטוחה שזה היה בוער בו, והוא היה מצליח למצוא פתרון. יש כאן במדינת ישראל יותר מ-500 אלף אנשים שבאמת הם לא יהודים, ואני בטוחה שאם הדבר הזה הוא לא היה יושן בלילה, והוא היה מביא פתרונות הלכתיים, יצירתיים, באמת כתפיים רחבות שחסרות לנו. והשאלה הגדולה, בעיקר לנו, גם כציונות דתית ובכלל, איך אנחנו מגדלים ודואגים שיהיה כאן הרב עובדיה יוסף הבא. כתפיים רחבות שאפשר להישען עליהם, שלשאת עליהם עיניים, קריטי, חשוב וחסר בימים האלה. אפשר להגיד גם את זה? ג'וש? אני, יש לי רק כבוד לכל אדם, לכל רב, אבל היה נשמע לי קצת מוזר שאת אומרת שהרב עובדיה היה מאחד כשהוא הקים מפלגה שהיא יהודית רק לציבור הספרדי. אני חושב שדווקא עכשיו אנחנו צריכים רב שישים את כל הדתיות הזאת בצד, והוא זה שיחבר בין הציבור. אני חושבת שדווקא במפלגה הזאת, שמקים מפלגה רק לציבור מסוים. אני חושבת שהוא היה על נס נושא מסוים והוביל אותו. אני חושבת שהיום, תסכים איתי, מי שמצביע לשס, זה לא רק אנשים כאלה, ואני חושבת שהוא היה פורץ דרך בהרבה דרכים. הוא היה פורץ דרך בהרבה דברים, אבל להגיד שהוא היה מאחד, אני לא יודע אם זה הדמות הכי מאחדת שהייתי מעלה על הדעת. הפסיקות שלו בנושאים של נשים עגונות, הפריצה ההלכתית שלו, דברים שרק הוא מעיז לשים על השולחן. המורשת הפוליטית שלו היא מאוד של מגזר אחד. מילה אחרונה, מורה טוב נמדד בידרו. ואם התלמידים של הרב עובדיה קוראים לכבד את החוק, לכבד את החברה, לכבד את הסגר, הרי שהוא העמיד דוח טוב מאוד. מציאץ. מציאץ, קובי שמואל, אין שקר גדול יותר מהליכוד... נגמר לנו הבטריה פה. חכה שנייה עם הבטריה שם, ג'וש, הכל בסדר. אין שקר גדול יותר מהליכוד הליברלי של פעם, לימור לבנת הוצגה כשפחה של נתניהו, דן מרידור ככלבלב שלו או חטלטול, ממש כמו שמציגים היום את רגב, אסנת מרק וכדומה. עובדות רבותיי, בגין אגב היה פשיסט וסכנה לדמוקרטיה, די כבר עם השקר הזה. מה שטוב בהיסטוריה זה שתמיד שאפשר לטשטש אותה. תמיד הנוסטלגיה, הליכוד של פעם, זה הכל ממש שקרים בהתנסות, זה כבר... לא, אין להם בושה
לדבר על בגין היום, אחרי מה שהם עשו לו, אני לא מבין את זה. מה הם חושבים, שאנחנו שכחנו את מה שזה? היום אמר לי בן כספי, היו שם ארבעה אנשים שקראו לו רוצח, נו באמת. כן, לא, אבל אנשים שוכחים, גם אם תרצו, כל היום היו תנועה פשיסטית, תנועה פשיסטית. ואז אני אומר לאנשים, תגיד, על ז'בוטינסקי לא אמרו את זה? על מנחם בגין לא אמרו את זה? ואז יש בזה מה... נאצים אמרו להם. כן, תחנו אותם. תחנות, אבל לכן זה לקחת את הדברים בפרופורציות. המומחיות של השמאל, להפוך את העדינים, את הרגישים לאלימים, ואת האלימים, להפוך אותם לאנשים שוחרי שלום. כן. אוקיי, טוב, בואו נצא להפסקת פרסומות. סבבוש, סבבוש, נחדש את הקשר עם תל אביב. אחרי הפרסומות נהיה פה. ביי, צ'או, אוהב. אוקיי, תודה שחזרתם אלינו, אנחנו פטריוטים מ-9 עד 10. רק אני רוצה להגיד לכם עוד דבר אחד לגבי הרב עובדיה, זכרו לברכה, שדיברנו עליו. אתם זוכרים מה היה פה כשהוא היה חי, מה עשו לו כל בוקר וכל ערב כותרות ראשיות על כל איזו התבטאות שולית שלו בשיעורים שלו, כאילו הדמוקרטיה מתה והציונות הלכה ונגמר בית הבית השלישי וכל זה? אתם זוכרים את זה? אני זוכר את זה מה הם עשו לו, כל בוקר וכל ערב. עכשיו מתגעגעים אליו, כמו לבגין, כמו שהתגעגעו לנתניהו. תודה רבה, שלום. אנחנו נלחם נגד מדינה פלסטינית בכל הכוח. אם היינו מקבלים את סדרת החקיקה והדחיפה לכלכלה מתוכננת שלכם, אי אפשר היה לפטר. טוב, הם פתאום נלחצו, פתאום זה לא ביבי, ועכשיו זה בן, טוב, נו, בסדר, יאללה, מתן, מה אתה אומר? שזה מעולה לנפתלי. אני, בהתחלה כשראיתי את זה, אמרתי, מה זה, זה התרלה, לא האמנתי. אבל לנפתלי זה מצוין. זה מחזיר אותו חזרה לימין, כי בימין מתחילים הרי ללחץ, מימי הוא יעשה קואליציות ויש תמיד תיאוריות, אז זה טוב לו, זה מצוין לו. עידית? תראה, אני מבינה את ניצן הורוביץ. איזה מספר את ברשימה? די, נו. אני מבינה את ניצן הורוביץ שקצת נלחץ, ויש לו גם הרבה על מה. כל מיני קולות שאולי הוא חשב שיגיעו אליו, והוא רואה שימינה רק נוסקת בסקרים. אבל אני מציעה לניצן הורוביץ לראות דוגמה, ולקחת דוגמה מנפתלי בנט. אפשר לשבת באופוזיציה וגם לעשות עבודה. אז ניצן הורוביץ, לטיפולך, תתחיל לדאוג לאנשים, לבריאות, לפרנסה, לקורונה. אפשר לעשות את זה גם מהאופוזיציה. כבר יש מי שמוכיח שזה אפשרי. ג'וש. טוב, אני רוצה לומר מילים טובות בלבד על נפתלי בנט. מה שהוא עושה כאן בחודשים האחרונים זה פשוט מופת של עבודה פרלמנטרית, עבודה מקצועית, כל מה שראש הממשלה לא עושה. אני כל הזמן נזכר איך בליכוד אמרו שההפגנות עוזרות להם וזה טוב להם, אבל בפועל אנחנו רואים שהאלטרנטיבה מהימין, נפתלי בנט, רק עולה. וזה עוד ציון נכשל ועדות להתנהלות הנוראית של הממשלה הזאת בכל המשבר הזה. ולא פלא שנתניהו בלחץ, כי הוא מפחד מהיום שאחרי, שאולי בנט יחבור ללפיד, ואולי תוקם פה ממשלה בלי נתניהו. איזה יחבור ללפיד? נו, בחייך. ג'וש התחיל יפה, סיים קצת פחות, אבל בסדר. הוא סוחב את זה כמו איזה גיבנת על הגב, את החבירה ההיא, ואיך קראו לזה, האחים, התאורים, הבני דודים, איך קראו לזה? ברית האחים. נו, ברית האחים, נו באמת. נראה לך שהוא יעשה אותם בחוט הזאת? הלחץ בבלפור עולה. ואגב, ראיתי שעוד פעם מדברים על העניין עם סמוטריץ' כן או לא, אני שוב אומר, נפתלי, אתה תעשה טעות גדולה אם אתה תוותר על סמוטריץ'. טעות גדולה, גדולה. כן, בבקשה. אגב, לצערי, אני מסכים עם ג'וש. אנחנו לא מוותרים, אנחנו הולכים ביחד, יש הסכמה ראשונה. היא הולכת ביחד והיא תמשיך. סוף סוף אני מסכים עם ג'וש. אני לא צריך את ההסכמות של אריה. די, נו, ג'וש עלה. השמאל מחבק את נפתלי בנט. מרץ הפעם לצערי טועים, כי הוא באמת, הם מבינים שהוא אלטרנטיבה שתתפשר איתם. הם מאתרגים אותו ודוחפים אותו קדימה. הם מבולבלים מאוד. אבל הם מבינים שיותר קל עם בנט, ולצערי הוא התפשר. זו הפכה להיות מפלגת קורונה של גם וגם, קורצים לפה, קורצים לשם. אבל הם ילכו יותר לכיוון של השמאל, הם יותר התפשרו בעמדות שלהם, יותר קרובים, בעיקר בסוגיה התרבותית. הסוגיה התרבותית, במלחמת התרבות שאנחנו נמצאים בה, הם מבינים שהם יכולים להרבב את בנט. אתה מסכים איתי בעצם, שאתה אומר שהסרטון הזה הוא טוב לנפתלי, כי זה כאילו מרגיע את הבייס של נפתלי. כן, עידית. נכון. אני ממש לא מסכימה. אני חושבת שימינה מאתגרת כל הזמן את הממשלה הזאת בנושאים של ימין.
בטח בנושאים של קורונה, אבל בנושאים של קורונה שדואגים לפרנסה ולעם ולאזרחים, וזה מה שחשוב בימים האלה. צריך עידית אבל לשאול, לא עידית צריך לשאול, בטח אי אפשר לומר. עידית צריך לשאול למה השמאל מחבק אותו. זאת שאלה שצריך לחשוב עליה, מה קורה, למה השמאל כל כך עוטף אותו? אני אגיד לך למה, כי לשמאל חשוב המדינה פה, ולא אכפת למי תחת במשבר, העיקר שמישהו יטפל בו. בוא נה, איך לא חשב על זה? העיקר שמישהו יטפל בו. אתה צודק, יש פה גם מדינה. ושישים את האינטרס של הציבור לפני הכל, ולא את האינטרסים של עצמו. בוא נה, זה דבר... ולא יחשוב על המשפט שלו, אלא על המדינה פה. איך לא חשבנו על זה? שיש פה גם מדינה שצריך לחשוב עליה. בשמאל הראשון שסיים את המדינה לנר לגלל. אבל נפתלי עושה עבודה טובה, וכי אופוזיציונר הוא חיובי, וזה דבר שכן צריך לפרגן לו. אתם מדברים מילה אחת. הפלסטינים פרסמו את התמונות של ההריסה של מה שצהל אתם. לא יאמן. אותי מעניין לדעת מה הגברת חיות, נשיאת בית המשפט העליון, תסכים שעכשיו צהל יעשה. רבותיי, מלחמה בטרור, נלחמים בטרור כמו שצריך. אי אפשר לקשור את הידיים לצבא הגנה לישראל. לצערי הרב, מה שעשה בית המשפט העליון קשר לצבא הגנה לישראל את הידיים. אי אפשר להילחם בטרור כשהידיים שלך קשורות. חדר, את מוחדר. טוב, יש פה קומדיות במדינה הזאת, אין מה לעשות. כן, בבקשה, הרב. תשמע, ראיתי בערוץ 20 בהקפות שניות את אבא של עמית, ופשוט לראות אותו עם דגל של גולני, מחבק ספר תורה, פשוט בכינו. פשוט, מה הם מציע? איתום לחורף. הם נותנים להם איתום לחורף. פשוט הזוי. אני לא מאמין שזה קורה במדינת ישראל. בגץ נגד מדינת ישראל. אין שום דרך אחרת לראות את זה. בגץ נגד צהל. זה פשוט לא יאומן שהמדיניות המלחמה בטרור עוברת דרך אנשים שאין להם שום ידע, שום השכלה, שום הבנה באיך להרתיע טרור. הם לקחו אנישה של והרתעה. והשופט ג'ורג' קאר החליט שם ומני מזוז. הרתעה מוחלטת של אחד בטא, כן, של הרוס בית, ועשו מזה תמריץ לטרור. עכשיו כל רוצח יכול להגיד לעצמו, הנה, אני רוצח ישראלי או רוצח חייל, ומקסימום יתמו חדר עם בלוקים. זה נורא, זה פשוט תמריץ לטרור, וזה אקטיביזם שיפוטי שעולה לנו בדם. ג'וש? תשמע, קודם כל, אין לי כמובן שום דבר רע להגיד על אף שקול, ואני רק יכול לכבד אותו ואת מה שהוא הקריב למען המדינה, אבל אני רוצה לדבר בכלל על התופעה של הריסת בתי מחבלים. מה שאנשי הביטחון אומרים, האם זה מרתיע או לא מרתיע, לפי זה צריך ללכת. נכון, זה מרתיע. אבל אני הולך למודע יותר, אני חושב... קודם כל, לא כולם אומרים שזה מרתיע. הייתה ועדה מיוחדת בראשות... נכון, לא כולם אומרים את זה, יש דעות חלוקות, אבל אני הולך למקום עוד יותר קדום. אני פשוט חושב שאי אפשר להרוס בית של אדם שטרם הורשע במשפט. האיש הזה, המחבל הזה שאתם מכנים אותו מחבל, עדיין עומד לדין. איפה חזקת החפות? משהו כל כך בסיסי. אם הוא יורשע, ויש עמדה ביטחונית חד משמעית שהריסת הבית תביא להרתעה, אני בעד. אבל חכו למשפט, אז למה זה טוב? אז למה זה טוב? שיבנו לו, שזה לא קצת... הטיעון של ג'וש מבחינה תיאורטית יכל לאחוז מים, אם מבחינה תיאורטית זה מה שהשופטים היו אומרים בבג"ץ, אבל זה לא מה שהם אמרו. זה לא מה שהם אומרים. זה לא מה שהם אמרו. נכון, אז אני אומר, לדעתי לשם צריך ללכת. אי אפשר להרוס בית של אדם לפני שהוא הורשע בדין. אם הוא הורד באמת רצח וכך יחליט בית המשפט הצבאי, בבקשה תתכבדו ותהרסו. האיש עדיין עומד לדין. אתם אלה שצועקים כל הזמן חזקת החפות. אז אני רוצה להגיד לג'וש שהוכח שזה כבר מרתיע. וזה יכולת הרתעה מאוד משמעותית, ואנחנו רואים שבגץ ממשיך להתערב, התערבות שהיא מאוד בוטה, בנושאים שהם נושאים ערכיים שצריכים להיות תחת הרשות המחוקקת, ובהחלט אין ספק שצריך לרוץ פה לכיוון של חקיקת פסקת ההתגברות והגבלת הכוח של בגץ בנושאים האלה. נגד. אני נגד פסקת התגברות, אני אגיד את זה בכל פעם, כי פסקת התגברות בעצם מכשירה את שופטי בגץ לפסול חוקים. ומה לעשות שהמחוקקים שלנו כולם הם חלשים, אז אם לא יתגברו, זה לא יקרה. ולכן לא חוק ההתגברות צריך, אלא חוק יסוד הפרדת הרשויות. ידידנו היקר ג'וש בריינר חשף היום בעיתון הארץ מסמכים מדיונים פנימיים של המשטרה והמשרד לביטחון פנים בהיערכות לאכיפת הקורונה. מתוך הדיונים עולה כי המשטרה החליטה להקל מאוד על אכיפת תקנות הקורונה כנגד מסתננים, ובעיקר חששה שהקורונה תוביל שם לעלייה בפשיעה ובגזענות. בין היתר הומלץ להגמיש את דרישת ההזדהות מהם על ידי שוטרים, ולנסות למצוא להם פתרונות דיור באמצעות עמותות. מקסים, נפלא, נהדר. כן, ג'וש, תתחיל אתה.
למעשה המסמכים הללו נחשפים בעקבות פנייה שלנו הארץ ויחד עם עמותת הצלחה במסגרת חופש המידע למשרד לביטחון פנים, ואנחנו בעצם רואים את המאחורי הקלעים של מה שהיה בגל הראשון, מה חשבו במשטרה, מה חשבו במשרד לביטחון פנים. עכשיו צריך להגיד על הקטע הספציפי הזה שדיברו לגבי המסתננים, החשש המרכזי היה שבעקבות הפיתורים ההמוניים של כל מבקשי המקלט, בעיקר באזור דרום תל אביב, הדבר הזה הוביל לעלייה בפשיעה, והיה ניסיון אמיתי למצוא פתרון בריאותי עבור הציבור הזה, כי ברור לנו מה קורה ברגע שאדם אחד שם נדבק, הוא גר עם המון אנשים, לחלקם אין בכלל בתים, אז הם מסתתרים בכל מיני מקומות, והמחלה הזו יכולה להתפשט אולי אפילו דרכם. הפתרון זה להחזיר אותם לבתים שלהם, להחזיר אותם למקומות שמהם הם באו. האנשים האלה מפיצים תחלואה, ובמקום לטפל בתחלואה, החלש הופך להיות החזק, צריך להקל איתם. אני לא יודע, למה אתה אומר שהאנשים האלה לא מפיצים תחלואה? צריך להחזיר אותם לבתים שלהם, למדינות שמהם הם באו. מאיפה אתה מביא את זה שהם מפיצים תחלואה? לא, לא, לא. מאיפה אתה מביא את זה שמפיצים תחלואה? ברגע שאנשים מסתובבים באופן חופשי, ואתה בא ואומר להוריד את האכיפה, מאיפה אתה מביא את ההזיות האלה? חסר בסיס, חסר עובדות. מאיפה אתה אומר את זה? תגיד לי את זה, תן לי נתון עובדתי אחד, אדוני. ברגע שיש תחלואה, ואתה יודע שאנשים מסתובבים בלי מסכות, הם לא מלאכים, הם נדבקים. וכשאומרים שצריך להקל איתם בגלל שחוששים לפשיעה וחוששים לגזענות, בעצם אומרים, אנחנו חוששים מהחלש, שמה הוא יפעיל אלימות יתר. אז הפתרון הוא לא לטפל באכיפה. חוששים לגזענות כלפיו, אדוני. הפתרון הוא להחזיר אותם למקומות שלהם הם באו. לא ממנו. תראה, ג'וש, בסופו של יום יש פתרון אחד למסתננים, וזה להשיב אותם למולדתם. זה מה שצריך לעשות. עכשיו, אני איכשהו תולה תקווה שאולי בשלום הזה שנעשה עם סודן או עם אריתריה, יהיה אפשר להשיב אותם הביתה ולגמור את הסיפור הזה. אבל גם העובדה שממשטרת ישראל לא דופקת על השולחן ונכנסת שם ועושה אכיפה כמו שצריך, זאת בעיה. ישראל היא קטנה מדי כדי שאנחנו נייצר לנו פה כיסי אי-משילות כמו שיש בשוודיה או במקומות אחרים. זה לא יכול להיות, וזאת בושה, זה בושה למדינת ישראל. שלא אגב, אני רק רוצה להזכיר לך, מתן, רק רוצה להזכיר לך, מתן, שהיה ניסיון אמיתי להחזיר את האנשים הללו ביחד עם האום, ביחד עם מדינות קולטות, בחזרה למדינות מוצאם, ומי שחזר בו מההחלטה זה ראש הממשלה. טוב, זו דוגמה לא כל כך טובה. אדוני, תתחילו, זו דוגמה לא טובה. אני אגיד לך גם למה. שפיפה זו שמנה את ההסכם. אז אני אסביר לך למה אתה טועה. לא עמותות שמאל. אז אני אסביר לך למה אתה טועה. כי כשמדינת ישראל באמת ניסתה לגרש 2,000 אנשים, זה כל כך לא הרבה, אז היה פה קמפיין בינלאומי נגד מדינת ישראל, על ידי הארגונים של הקרן לישראל החדשה, על ידי ראשי הקרן לישראל החדשה, על ידי עיתון הארץ, ראש הממשלה הגיע להסדר עם האום, ובאחרי כמה שעות חזר בו בגלל לחץ של תושבי דרום תל אביב. ובסוף יצא שאיחוד אירופי עשה את אותו דיל. אבל אני רוצה לקחת חלק. אני רוצה לקדש שם שמיים בשמיים. אז תקדשי שם שמיים בשירות לאומי, כמוני, כמו חברות שלך. עכשיו על זה. אבל האמת, אמא, אני לא מרגישה שיוצא משהו מכל השיחות שלנו. אמא, רוצה לעזור לבת שלך לבחור נכון? ארגון חותם משיק חוברת שנועדה בדיוק בשבילך. כלים ומידע רחב שיסייע לכם ההורים ביצירת שיח פתוח עם ביתכם על המורכבות שסביב סוגיית הגיוס. טוב, אנחנו בסוגיה של גיוס בנות לצה"ל. ארגון חותם מתנגד לגיוס בנות לצה"ל. הוא חושב שהן צריכות לעשות שירות לאומי, ויש על זה פולמוס בציונות הדתית, בעד ונגד. הרב דרור, מה דעתך? אני אומר, יש פה בעצם בשנים האחרונות צה"ל מזהה שהוא רוצה את הבנות הדתיות. הוא יודע שהן נותנות עבודה מצוינת בשירות הלאומי. אנחנו רוצים בנות איכותיות. אבל מה שקורה זה שנכנסים לבתי הספר, נכנסים, שולחים כבר מגיל 15 מכתבים לבנות, בניגוד לחינוך של ההורים. אם היו עושים כזה דבר, אני יודע מה, הייתי עכשיו שולח מכתבים לציבור החילוני, בואו אלינו לשירות הלאומי, אז השמאל היה צועק, הדתה, הדתה. יש כאן בעצם ציבור שמבקש שלא יתערבו לו בערכים שלו. אני חושב שהחינוך הדתי-לאומי, שהוא החינוך הכי טוב בארץ, מחנך לאהבת הארץ כזאת, שבנות ונשים צעירות פוקחות עיניים ואומרות, אז אני רוצה להילחם ולהגן על מדינת ישראל גם בנשק. זה כמעט בלתי הפיך, וזו תופעה שבעיניי היא חיובית. צה"ל כן צריך לקבל ולא לקבל על פי מה עוזר לו לנצח בקרב, ולא על פי פוליטיקלי קורקט ופמיניזם מטופש. עידית. תראו, אני סומכת על צה"ל. אני רואה שצה"ל גם עושה באמת ועדות פנימיות לגבי שירות נשים ומה נכון ומה לא.
שוב, אני זכיתי באמת, תראו, אני שירתתי בצבא ההגנה לישראל, הייתי אומנם מדריכת טיולים, שיש שיאמרו שזה לא ממש נחשב, אבל אני חושבת שכל בת צריכה לבחור את המקום שמתאים לה מתוך שיקול דעת. אני שבוע שעבר ישבתי עם בנות י' ב' מאולפנה של גבעת וושינגטון, ודיברנו על הנושא הזה בזום של שירות משמעותי, ומה כל אחת צריכה להסתכל מבחינת המהות, מה היא רוצה לעשות, איפה היא מרגישה שצריך לתרום. כן אפשר לפתח את השיח הזה לשיח של מהות, של ערכיות, של מצוינות. ברוך השם יש היום מקומות מעולים בשירות הלאומי לתרום בהם, ויש מקומות טובים אחרים, וכל אחת תלך למקום שבו היא מרגישה שהיא הכי תורמת, תוך שמירה על העמוד שדרה הערכי, האידיאולוגי שממנו היא באה, והיום יש אפשרות לעשות את זה, וזה גם המחויבות שלנו, בתור ציונות דתית ובכלל בתור נשים שמקפידות. יפה. ג'וש. לפעמים נותנים פה כל מיני במות לארגונים הזויים משמאל והופכים את זה לחזות הכל. במקרה הזה נותנים במה לארגון קיקיוני והופכים אותו לחזות הכל. זה ממש לא ארגון קיקיוני, זה לא יפה להגיד את זה על ארגון חותם. כל בחורה, זה ארגון קיקיוני, ארגון קיקיוני בדיוק כמו מפלגת נועם שמייצגת את זה 400 איש בישיבה הזויה. יש פה סוגיה עקרונית. עכשיו, אני אדבר על הסוגיה, אני אדבר איתך גם עקרונית. אתה מתחיל ארגון קיקיוני, ארגון זה, בוא. נכון, קודם כל נדבר על הארגון הקיקיוני, כי הוא קיקיוני. ארגון שמייצג תחליט על עצמה, שכל אישה תחליט על עצמה, עם כל הכבוד. לא ארגון חותם ולא ארגון אחר, זה הכל. כל בת 18 תחליט על עצמה, פשוט. צריך לומר שיש פה מחויבות מאוד גדולה של מחנכים והורים לשבת ולדבר על מורכבות ולשים שיח באמת אמיתי על השולחן. ובזה אנחנו צריכים להתעסק, ואני חושבת שכל בת שתתעסק במהות הזו תגיע הרבה יותר רחוק גם בשביל עצמה, תדע הרבה יותר טוב מה היא רוצה ותכוון לשירות שהוא שירות נכון, משמעותי שתורם למדינת עצמה, ישראל. ואני בעד זה. עדיין מחליט. להורים יש מה להגיד, ג'וש, אתה יודע, אתה יודע, הציונות הדתית עושה המון חילונים. חילונים איכותיים. בסדר גמור, יכולים להגיד מה שהם רוצים, ההורים יכולים להכווין, אין שום בעיה. אתם יודעים בסוף שבסוף, הבא תחליט על אתם עצמה. יודעים שבסוף גם בשירות לאומי, אז הבנות מתנדבות בכל מקום ותורמות למדינת ישראל בכל מקום, בחברה החילונית ובחברה הדרוזית ובחברה... זאת אומרת, הם רואים הכל מהכל, ואני חושבת שבסוף כל בת צריכה לדעת איך היא שומרת על עצמה מתוך המקום, ואין כזה דבר מקום שישמור עליך, אחי. אתה צריך גם לפתח את העמוד שדרה שלך ולהשקיע בעצמך. בסדר, מה שהם עשו זה לדבר עם ההורים, מותר לדבר עם ההורים. אנחנו רוצים להפסקת פרסומות, חוזרים אחרי זה, ביי, צ'או, להתראות. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, ותכף 10, אז בואו נתקתק. בשלישי ל-11, יום שלישי, 19:00, בכיכר גורן בפתח תקווה, כולם חייבים להגיע. אנחנו רוצים להיכנס, להתכנס כולנו ולקרוא לאביחי מנדלבליט להתפטר. חייבים פה צדק משפטי, חייבים פה דמוקרטיה מתוקנת, ומי שאחראי על הכיתוב ועל השחיתות המוסרית שיש במערכת המשפט, חייב ללכת. ג'וש. כמעט 20 נשים נרצחו השנה בתוך המשפחה ועל ידי בני זוגן. 20 נשים. רבותיי, אנחנו חייבים להתעורר. החלטת ממשלה שהחליטה על מאבק באלימות במשפחה לפני 3 שנים, לא קרה איתה שום דבר. כל משרדי הממשלה חייבים להתעורר, המשרד לביטחון פנים, המשטרה, הרווחה, משרדי הפנים, הרשויות המקומיות, לפני שזה יהיה מאוחר מדי. הסיפור האמיתי של הקורונה זה מצב הנוער. אני קורא לכם נוער, תבנו סדר יום, תשמרו על עצמכם, תתרחקו מחברים לא טובים, תתרחקו מכל הניו מדיה, תתרחקו מכל דבר שמכניס אתכם לבטלה, שמרו על קור רוח, תצאו לטייל בארץ שלנו, תלמדו ותשמרו על חברה טובה. עידית. אז אתמול אנחנו השקנו פורום נשים של המפלגה. בכובע אחר אני גם מנהלת את פורום הנשים הבין-מפלגתי, רצות ומשפיעות. כן, נשים מכל הקשת הפוליטית מתאחדות ביחד למען החיים המשותפים של כולנו. ג'וש דיבר כאן על אלימות נגד נשים. יש עוד הרבה נושאים חשובים שהם חשובים לנשים, אבל בכלל החברה בישראל. אז בואו נתמקד בקורונה, בואו נתמקד במה שמחבר בינינו. נניח את שאר הדברים בצד, וביחד ננצח.
זהו, אנחנו סיימנו, תודה שהייתם איתנו, תודה למתן פלג, לרב דרור אריה, לג'וש בריינר, לידי צילמן, תודה לכם שהייתם איתנו, אחרינו גיל ססובר, ואחר כך עדן הראל, ותמשיכו להיות איתנו עם ערוץ 20, אנחנו בעזרת השם עוד ניפגש, ויהיו לנו הרבה ערבים נחמדים, שיהיה לכם בשורות טובות, אוהב דקל, ביי.